חסר לנו. אל תדחפו! לא, אתה דפוק! זה טוב צריך לבוא, לא אני. רגע, אל תדחוף טוני! לוקח את המפל הזה כבר. גד, כמה זה לוקח? אני לא יכול שטוני דוחף אותי, נפסיק! אני בצד, אני לא לוקח. כמה רעש יש לי מהמים. זהו, עלו! אני אקח ליתר ביטחון את המים שאחרי שאתם עולים. לא, לא, אל תיקח, אל תיקח. Well, you're managed to make. אני אקח אחרי שתעלה. יאללה, פארקור. רגע, יופי, חכה. דברים שאני גרוע בהם. הלוואי שתטרח ויתפוצץ עליך TNT. דוד, עלה כבר, יתקן. אתה הכי, תאשים שמת... את טוני. נכון, הוא תמיד דוחף. יאללה. שמישהו ילחץ על הפלז'ר פלייט. זו זה שמן. ביי סטאקרס. מה זה בייסטאקר? איזה נשאר פתוח, מה אכפת לי? אך, אני אפול בדוק, אני נופל. יש שם סולם, תלמד לטפס. לא, אוקיי, אני עושה בדיקה קטנה למאורעות. טוב. אני עושה בדיקה קטנה, תדרך לי על הפרס, לא משנה. אני עושה בדיקה קטנה לאור מה שקרה. דוד, אתה עדיין מצלם, נכון? כן, כן. יופי. מפל לבה! עזוב, אני אעשה לכם טיפי. בקצב הזה ייקח לי שנים. רמאי. תעשה, נו. רגע, יא דפוק, הייתי ממש מולך. מצאתי רייל אחד וקואל. מה, איך? וואי, לא ראיתי. הנה, שים פה זה. טוני, אנחנו לא מאשימים אותך, זה כי אתה עיוור. אבל מה נעשה עם הקואל עכשיו? יש פה את הזה. לא, ניסיתי. מה אנחנו... אולי צריך להיכנס, אולי צריך להפוך את הלבה לאופטידיאן? אני לא מנסה, כל הדברים עליי. למי שאין לו דברים שלי. רגע, תשמרו לי את הדברים, אני... אולי יש שם מים או משהו. נו, זהו. תשאיר כאן, נו, כנס. לא, זה נוף... זה חוזר אליי. זרוק לא, כנס. טוב. זה... לא! יאללה, תחזיר את הדברים. אולי. שים פה רייל. שמתי רייל. לא, מה היה עוד? רייל וקול? רייל וקול, כן. אולי... וצריך לתגן משהו. כן, אנחנו אוהבים לתגן דברים. מה נעשה עם הקול, אבל מה אנחנו צריכים לעשות, אני לא מבין. רגע, אולי נתגן וול. לתגן... צריך איכשהו להפעיל את הזה פה. אבל אין שם בכלל זה, נו, אין שם בכלל פורן, צריך להפעיל אותו. אוי, מה עשית? הוא משך את זה. היי, מה? רצינית? כאילו מרביץ לי? תמשוך את זה לפה, נשבור את זה וניקח. אוי, יופי. עכשיו, איך עברת, טוני? יופי, כן, בדיוק. כן, תיכנסו. אוי, נתקעתי. יורם, דחפו אותי. טוב, רגע, עכשיו. דוד זוז. אתה מצפה שאני אעבור את זה? בקושי עברתי את הקיר המסכן הזה ואין לי... אני צריך... דחפו אותי. חכה. קח לעצמך רגע. גיב. לא, בלי גיב. לא, אבל חייב עוד מיינקארט אחד. את האמת... טוב שלא הגזמת. לא, זה מביא אוטומטית 64. היית אז עושה מספר. טוב, ביי. להתראות, דוד. לכת, בולבול. פה יצליח עם הקול, כן. בוא נעזור, מעלה אותי חזרה. בוא דוד, שם. היה פה בתיבה פלינט אנד סטיל, 64 קול ובקט. בדיוק, צריך להפעיל את זה עם הקול, ואז ללחוץ את זה. סתכל. טוני, סתכל. אתה לוחץ כאן, זה מפעיל שם את ה...
כן, צריך להכניס קול וללחוץ עליהם כשהוא יעבור. יאללה, אני שם קול, תתכוננו ללחוץ. דוד, כמה? תתפסו את הראשון. אני מכניס קול. תראה, אם אתה לוחץ על הכפתור פה, אז רואה, זה מחליף שם את הרייל, כשהוא ימשיך לנסוע ישר. הבנת? אז אני ללחוץ על זה? כן, כשאני ישר משגר אותו עם קול, תלחץ, רגע. לא, אל תדבר. תגיד לי מתי ללחוץ פשוט. תלחץ! תלחצו לשני! כן, טוב. כן, בדיוק. אתם עושים צחוק? צחוק? וואי. כן, זה לא שנתנו. לא! תפתח. כנס. זה מיינקראפט. איפה אתה? דלת אחת. כולם. Did you I mention I like... רגע, שאלה, עוד פעם, בדיקה, דוד, אתה מצלם. אהה. כל הכבוד. אוקיי, מה עושים? Something about this room is odd. קקטוס. אוקיי, מה זה פה? wait. משהו... נראה צריך לזרוק לשם משהו. קודם תבדוק אם יש שם משהו. בדיוק! יש לי עוד טבקית של המים, חכו. לא צריך לעשות פה כלום. אני יורד. לא, רגע. הבנתי, זוז! סליפרי. מה עושים בשלב הבא? קח פה את המים שלך. איפה? אני כבר בשלב הבא. דוני, איך עשית? יופי, הוא שבר. לא שברתי, זה אחי, הפתח. זה הפתח, נכנסתי, אתם עדיין מדברים שם. בטח פתחנו את זה, טוב, רגע. הם סליפרי. יש שם משהו, תנסה עם ההרחקה. כן, זוז. כן, צריך לעשות עם החלקה, זוז. כן, זה מחליק כזה. כן, החלקה צריכה להחליק. לא, זה לא מחליק, זה נתקע לי באייס, גם לכם? נראה לי צריך לזרוק לשם משהו, חכו, אני זרק קול, זוזו. תחליק. וואלה. יש, כן. הייתי זורק קרו, יש לי 2 וכאילו... לא משנה, קול יש לו 64. רגע, הבנתי, זוז. נשים בזה קול, רגע. הנה, זה נוסע. רגע. נראה את זה כאן עובר נראה לי, כן? יש פה 3 רדסטון וקול. קיבלתי רדסטון. קחו את הרדסטון. לקחתי. רגע, עכשיו, מה עושים פה? איך אנחנו עוברים? רגע, נראה לי צריך לעשות משהו עם רדסטון פה. נראה לך. אולי מהזה של המיינקארט. לך תדבר. אבל כבר שמו שם את הרדסטון. מה יש לכם שיכול לעזור לנו לפתוח? יש לי פלינטד סטיל, יש לי מים, יש לי סטאק של קול ויש לי רדסטון. סטאק של גול? מה צריכים לעשות? קיבלתי מזה 3 רדסטון. There had to be powered redstone single somewhere in this room. נראה לי משהו שקשור במיינקארט הזה. לא, מיינקארט הוא לא יכול לנסוע יותר, הוא כבר בסוף. powered redstone, רדסטון מופעל. מאיפה מצאת? לקחתי את הלבר. לא מצחיק. לקחתי את הלבר מפה. הוא לא היה צריך לקחת באמת. הבנתי מה צריך לעשות. תביא את הרדסטון. תביא. הלבר נתן לי רעיון. תסתכלו. לחבר. כן. 1. זוז. יש לי 4. אבל זה הספיק 3? 2, 3. 4 יש לי רק. זה לא יספיק. רגע. לא. אולי צריך להיות איפשהו עוד. כל מה שהיה לקחתי כבר. חסר עוד 1. רגע! אש מפעיל רדסטון. אש. אפי, ביי. הורדתי את זה ביחד. לא נורא. נראה לי יש פה מלכודות. חכו. לא, אין פה מלכודות.
סתם מבין אתכם. איי, כן היה מלכודת. מלכודות, אין מלכודות, אה? רק התפוצץ עליי. 1, 2, 3, רגע. The code is not in this room. It's in the not room. I have feeling I'll need to use one of my items. Also to find this code. יש שם קוד או משהו. לא מצחיק! לא מצחיק! תת רמה כבר. מאיפה לקחת את זה? מהדלת. אתה תת רמה! רגע, תראה, זה כל כך קל לעשות את זה בדלת. the code is not in this room, it is in the natu room. נטו רום זה החדרים האלה. דודו. נטו רום זה שם, בואו. כן, תמשיכו קדימה, שם זה הנטו רום. כתוב שזה נמצא בנטו רום הזה. בוא נראה. רגע, בוא נראה איך קוראים לזה. הנה, כן, נטו רום. יש המשך מתחת לאדמה עם המים. באמת? תוציא את המים פה, אתה שמת את המים, תוציא אותם. תראה, יש שם אזור כזה. גם מפה תוציא. הנה, רואה? יש שם מעבר. אוי. סוס. דניאל, סוס. אחלה, שנייה, תן לי שיט! זוכרים את הרייל ששמנו שם? נראה לי היה צריך לשים פה רייל ולרדת עם מיינקארט. שיט. בואו איתי. יש פה מיינקארט מלא. איפה אתה רואה? שם, זוכרים ששמנו רייל? לא היה צריך בכלל לשים אותו. זוכרים? לא. כן, שמע, יכולנו לרדת גם בלי תספור רייל. את הרייל שפה, כאילו. לא, אני לא רוצה להיות מעניין, אני רוצה לעשות כמו שזה. הנה, פה באמת לא היינו צריכים את הרייל בכלל. רגע, ומה זה פה? כן, לא היינו צריכים בכלל לשים פה רייל, בדיוק.